era de que escuchas. Always the sounds, the kid. אחרי הפארט החדש המגניב, אתה חוזר לאין בעיה שוב שלוש פעמים. תוך שש פעמים. אולי פעמיים. פעמיים? כן, שזה פעם אתה, פעם הקולות, ולא כדאי. All right, guys, this is it. קלפים שאיש לא רואה, הם מסתירים את הנסיך בשבור, לא יוצא כלום מזה. לא כדאי לו, לא כדאי לי, לא כדאי לאף אחד, הכל כמו שהיה. לא כדאי לו, לא כדאי לי, ואמרו את זה.